תושבי הגליל. שלווה ומרחבים אינסופיים. נמאסו עליכם? זה הזמן לחופשה בעיר הצפופה. בואו לצפול בזחילת הפקקים האדירה, לשאוף הרפיח טהור ולרוקן מצברים במרדף בלתי פוסק אחר הלא נודע. עדיין לא תושבי הגליל? התקשרו עכשיו ויום אחד אולי תצחקו מהתשדיר הזה. המרכז להתיישבות בנגב ובגליל, 1-800-215-216. בנגב ובגליל, המשפחה היא המרכז.